عشان ريكوردي كارا المحبة زمر تيون جولان لحن أرون عمرم دي كارا المحبة بعفريت زي زفر أهبة ואו שהוא שר את זה לאישה שהוא אוהב בה, או שהוא שר את זה לארץ ישראל שהוא אוהב בישראל גם כן. אז חלק ראשון, אנחנו הצידה בימין וסיכון לשמאל. לאט, לאט. העברת משקל ימין, שמאל. צעתם אני דילוג עם חצי סיבוב, עד שתיים נקודה. אותו דבר, לאט, לאט. העברת משקל קדימה, קדימה, ימין ודילוג, עד שתיים. חלק שני, שלושה צעדים לימין. אחורה, שתיים, שלוש, רקיעה, רקיעה, לא רקיעה, ואחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, לאט, לאט, ארבע מהירים, אחד, שתיים, קטע מעבר מהר, שלושה צעדים קדימה, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, אחורה בסגירה, שלושה צעדים קדימה, אחורה, שתי צעדים איטיים, אחורה וריבוע סיומת הריקוד, ו... ימין, שמאל, דילוג, אחד, שתיים, התחלה, אחת, שתיים. בסדר?